היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון נוסף. היום אני מכין פילה עוף אפוי בשום ולימון, מתכון שטוטי בן טולילה מהאתר הנפלא ללקק את הטוט. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, לתוך קערה אני מכניס פילטים של חזה עוף. יש לי פה בערך 800 גרם פילטים, חלק של העוף שנראה ככה, הוא מאוד רך ועדין. נשאיר את זה רגע כאן ונכין בהפקרת הפוד פרוססור את ההמשך. מכניס לתוך הקערה קליפה של קילפתי מלימון אחד, חמש שיני שום, במקרה שלי זה שום קטוש. נשים שלוש כפיות כזה. יש לי כאן גם מיץ לימון, שתי כפות של מיץ לימון. כעת אני מפעיל את הפוד פרוססור ומרסק. אני לוקח משוליים על מנת שאני ארסק את הכל. ועוד פעם, זה פשוט זורק הצידה. שוב זורק. נראה לי שטוטי עשתה את זה במכתש ועלי, ואז זה הצליח קצת יותר טוב. פוד פרוססור פשוט. אבל לא הצלחתי בדרך הזאת, החלטתי להעביר לקערה. כל מה שקיבלתי כאן. וכמו מכתש ולי, אני פשוט משתמש בפטיש של השניצלים ומועך את זה. כמה שאני אצליח, אני אצליח. אני אסתפק בתוצאה הזאת. עכשיו לזה אני מוסיף שתי כפות של שמן זית. קצת פלפל שחור וקצת מלח. תן ערבוב. ואת זה אני אוסיף לחזות עוף שלי, פילטים. ואני ארבב את זה היטב. אני מזכיר לכם, אם לא אמרתי, הדלקתי תנור ל-190 מעלות, אני לא זוכר אם אמרתי או לא. עכשיו אפשר להשאיר את זה ככה במקרר איזה שעה לספיגת טעמים, אבל אם אין לכם זמן אפשר להכניס את זה ישירות לתנור.
עכשיו אפשר לעשות את זה לא רק בתנור אלא גם במחבת, צריך רק לוודא שהקליפות של הלימון לא יישרפו. אוקיי, כעת אני מעביר לקערת פיירקס ואני מכניס לתנור עד שהחזות טוף משכימים. זה לא צריך לקחת הרבה זמן, אנחנו לא רוצים לייבש אותם. תפקחו עין, משהו כמו 10 דקות כבר להסתכל מה קורה. אחר כרבע שעה בתנור, הפילטים של החזה עוף מוכנים, ריח משגע, עסיסיים, רכים, גם צבע מדהים כמו שאמרתי. אז כל שנותר לעשות זה להודות לטוטי מאתר ללקק את הטוט ולהתענג וללקק את המתכון הזה. תודה רבה לכם על הצפייה ולהשתמע במתכונים הבאים.